על היופי שיש במדינת ישראל. יש פה גם פרויקט חברתי, יש פה גם פרויקט שקשור לצבא, יש פה גם תעסוקה, יש פה גם קליטת עלייה, יש פה גם אחדות ישראל, יושבים פה באותו בית מדרש, באותו תתק בצבא, כל הקיבוץ גלויות המדהים שזכינו בדור הזה, ובשנים האחרונות גם בעזרת אודי היקר ומשרד הביטחון פתחנו את התוכנית המיוחדת של ישיבת הסדר לחרדים, שזה גם מבחינתנו זו פריצה דרך מאוד מאוד משמעותי. ישיבה מונה כרגע 60 תלמידים, חלקם בצבא, בסך הכל הפרויקט מונה כמעט 250 תלמידים. לא ממש הסתדרתי בישיבות מסגרת חרדית נורמלית, שאני עכשיו פה שנה שנייה כבר. עשיתי 4 יחידות מתמטיקה, 5 יחידות אנגלית. וכמה זמן? פחות משנה. אני גאה להיות במקום המדהים הזה, אני מגיע כל יום מרחפים של יד חיפה לפה באהבה גדולה, לא חזור. יש פה באמת דבר, הייתי בהרבה מערכות חינוך, מה שמצאתי פה זה מה ששואב אותי להגיע לפה כל יום בשמחה ובאהבה. בישיבות לא היה מענה למקצוע, ופה נותנים גם, רציתי לשלב עם התורה גם מקצוע. הגעתי לכאן, ראיתי חבורה של לוחמים, כאילו גם התלמידים וגם הצוות שנלחם על כל אחד. שיעור ראשון למדנו חיבור וחיסור במתמטיקה, אותיות ABCD באנגלית. סוף שנה כולם יצאו לפחות עם 3 יחידות אנגלית, 3 יחידות במתמטיקה. הצוות כאן לא מבטר, כאילו אנחנו צריכים להשקיע והוא גם כן נלחם עלינו. ומה שיפה במקום הזה שהוא נותן לנו גם את הצרכים התורניים, גם את הצרכים המקצועיים, נותן מקצוע ברמה מאוד מאוד גבוהה. והוא לא מתייחס לנו בתור נוער בשיקום או שצריך עזרה, הוא מתייחס לנו בתור חבר'ה שהם מסוגלים להגיע לכל דבר, והוא נלחם עלינו שאנחנו נגיע לשם. מגיעים אחרי שלא הצליחו בסיבות כאלה ואחרות בישיבות, הם מגיעים לפה והם בשנה אחת מסיימים את הבגרות הנצרכת המקצוע, ופה הם מקבלים תמיכה עם תפילות, לימוד ברמה גבוהה, לימוד הלכתי, לימוד באמת שלא יורד משום רמה של ישיבה אחרת, והלימוד המקצועי הוא ברמה גבוהה ואיכותית, גישה נפלאה, המרצים עושים פה עבודה מעל ומעבר, גם בשנה הראשונה ואחר כך בשנה המקצועית של הנדסת תוכנה, חבר'ה שלפני שנתיים ישבו בישיבות ולא להם מושגים ב-ABC ופתאום זה מדהים ומרגש, והחבר'ה עוברים תהליכים, אנחנו עוברים איתם את זה ביחד. החבר'ה החרדים זה פריצת דרך. אנחנו הגדרנו משימה לפני שנתיים, לבנות מסלולים ופלטפורמות שמתאימים לשילוב חרדים. הרימו את הנושא והקימו פה ישיבה לתפארת גם ברמה התורנית, ואנחנו רואים את החבר'ה. יש לנו כבר חבר'ה שכבר משתלבים בשירות הצבאי בתפקידים משמעותיים, גם בחיל האוויר, גם בחיל המודיעין. והיתרון של המקום הזה, שנשאר בקשר עם הבחורים וממשיך ללוות אותם, לאורך כל התקופה, זה בית, זה לא נגמר וסיימתם ללמוד והלכתם. האנשים היקרים האלה, גם גבי וגם איציק, לוקחים עליהם אחריות ומלווים אותם לאורך כל השבועות. העבודה שאתם עושים פה זה משהו שאין לו תחליף. וכשאנחנו מדברים על הציונות, מעבר לכל הסיסמאות וקלישאות, וגם מדברים על צבא הגנה לישראל, זה אחד המשימות החשובות. כשהוקם צה"ל, בניגוד לכל צבא רגיל, הוגדרו לו שתי משימות. הגנה על המולדת וכור היתוך של עם ישראל. עם כל הערכה ועם כל הכבוד לתותחים ומטוסים ו... בסופו של דבר, הדבר החשוב ביותר זה החוסן הלאומי. מי שיותר חזק ברוח הוא מי שמנצח. והנושא שלה באמת פה, הרוח, כולם ביחד, כולם בניי, כולם מקבלים אותה הזדמנות. גם עולים וגם אלו שבאו משפחות חרדיות, כאילו רקע שונה לגמרי, וגם חבר'ה מבני מנשה, וזה באמת, זאת הציונות, זאת המדינה שאנחנו צריכים אותה. לתת לכולם אותה הזדמנות לשלב את כולם. אז תמיד תשאלו שאלות, אל תתבשו, וזה תמיד טוב. אז א', קודם כל להצטיין בלימודים, וגם לא להזניח את הדרך שאתם בחרתם גם. תורה ועבודה, גם לימודים, גם מקצוע, ובטח
צהל נשמח לראות אתכם. ולכן אני רואה בזה מין מודל לחיקוי, כל מה שקורה פה. פה לומדים ביחד, מקבלים מקצוע ביחד, אחר כך כולם מתגייסים לצבא עם המקצוע, זאת הדרך. החוסן הלאומי זה המפתח, ואנחנו חייבים להרחיב אותו בסיס. עכשיו, מי שכבר קיבל פה מקצוע הנדסה, עבד במקצוע, בצבא, בחיל אוויר, הסיכוי שלו להשתלב בעבודה מעניינת בחוץ היא 100%. ואני מאוד מקווה שמפה ייצרו עוד אנשים טובים שגם ייתנו שירות צבאי מעניין, טוב, תורם, וגם יהפכו אחר כך לאנשים שעובדים בתעשייה ותורמים לכלכלת ישראל.